אני לא... אני הולכת להסביר לכם על פמפם, book a meeting from a meeting. ברגע, book a meeting from a meeting. לקבוע פגישה? פגישה. ברגע שאתם חושפים בן אדם, אם הוא בעניין, אם הוא בראש, אבל הוא לא נרשם באותו רגע, מעולה. יש לנו ב-22 יום שישי בבוקר, אירוע חברה מטורף, יש לנו את הסופר פריידיי, להזמין אותו לשם כמה שיותר, לשמור את הבן אדם קרוב יותר לאש, כמה שיותר להזמין אותו ליותר מפגשים אם הוא בעניין. אם זה הדרכות, אם זה ערבי צוות כאלה, אם זה אירועים גדולים, אם זה כל אירוע אפשרי שיש. ברגע שמישהו מצטרף, מה עושים? מישהו מצטרף אליכם לצוות, כרגע מישהו נרשם. מה אתם עושים? הדבר הראשון שאתם עושים זה שולחים אס-אמסים לשותפים רלוונטיים, אוקיי? יש לנו אס-אמס שממש פשוט, שאנחנו רושמים אותו, מזל טוב הצוות של שגדל, אנא ברכו את שירן במספר, ושמים את המספר טלפון שלה, ודורים, שאני רשמתי את זה. לעשות את זה הכי פשוט שיש, ולשלוח את זה לכמה שיותר אנשים שהם בצוות שלכם, כמה אנשים ירימו לבן אדם הזה טלפון, וזה ייתן לו עוד יותר אנרגיות, ועוד יותר הוא יבין שהוא לא פה לבד, שיש אנשים איתו, וזה גם אנשים שהתקשרו אליו, זה אנשים שהם בצוות, והם כן ירצו לעזור לו, והם יעזרו לו ויתנחו בו, והם... כאילו מה שאני עושה, אני תמיד אומרת, אני תמיד מרימה טלפון, היי, מעניינים, קוראים לי דורין, תשמור את המספר שלי, אם אתה צריך עזרה, משהו, אני פה בשבילך, נותנת לו כמה טיפים ככה. אז זה משהו שהוא מאוד מומלץ לעשות. מצרף אותו לקבוצות בפייסבוק, יש שתי קבוצות. יש את ישראל is free ויש את טים ווימברי, שזה הקבוצה הגלובלית של ג'וני ווימברי, שגם לשם חשוב לצרף, סבבה? יש שתי הקבוצות, תרשום פוסט, באותו רגע שהבן אדם מצטרף, אפשר להעלות את זה. הקבוצה בוואטסאפ לצרף גם באותו רגע ולברך את הבן אדם החדש. אני ברגע שבן אדם חדש מצטרף, זה הדברים שאני עושה. וכדי שהוא יצא לפעולה, אני ישר נכנסת איתו לאתר של israelisfree.co.il, סבבה? ומראה לו שלוש סרטונים. אני מראה לו את איך מזמינים, שזה סרטון של 4 דקות, והוא בדיוק מסביר, כאילו הכי תכלס. סרטון של 3 הצעדים של סקוט רוס, שזה מה להגיד לפני המצגת. ועוד סרטון של העצמה, של איך להאדיר את הצד ג' ועושה איתו רשימה של 21 אנשים, שבשבוע הראשון הוא חושף את ה-21 אנשים האלה. במידה וכרגע נרשם לכם בן אדם, אין לו זמן כרגע לראות את הסרטונים, סבבה, מגניב. לך תעבור עליהם בבית, כשהוא עובר עליהם בבית הוא כבר יודע איך להזמין את הבן אדם, את האנשים, הוא ירים אליהם טלפון, יום אחרי זה קובעים איתו פגישה, עם עוד אורחים שלו, סבבה? מאוד חשוב ליצור למצורף החדש הצלחה ב-24 שעות הראשונות. לייצר לו צירוף, הצלחה, הוא כבר באש, כבר הרבה אנשים הרימו לו טלפון, הרבה אנשים עזרו לו, הוא קיבל מלא לייקים על הפוסט בפייסבוק, הוא כבר באש. אז מאוד חשוב ליצור לו עוד יותר אש ולעזור לו לצרף כמה שיותר מהר בן אדם ולרוץ איתו על פגישות. קיצר, כל המידע שיש לכם, כל הסרטונים שאני מראה אישית, זה בישראל ישראל ישראל, אז תשתמשו באתר הזה, באמת שהוא תורף. וזהו.